יאללה דודו, נו מה קורה? יאללה, תחתן. הוא בחור זהב מקריית עקרון. אף פעם לא אני דייט. יש לו עבודה מסודרת. ומשפחה טובה. מה שאני אומרת לי דודו, דודו שומע. לך הוא לא שומע. למה זה? חני בחיית. נו. אפשר לתת לך ואת? תגידו לו שיש בחור שמבקש להיות האיש הכי קרוב. אוי, יעבוד לחיים שלי. דודו, כולי קינה. הרווק, חייבים לחתן את דודו. בקרוב.